כל האותיות יש בברכת המזון, נכון? ידוע, המשנה ברורה מביא, חוץ מפי סופית. פי סופית אין בברכת המזון. למה? אומר החפץ חוי? באי רטב, לומר לך, שמי שמברך ברכת המזון בכוונה, בשמחה, לא שולט בו, לא קצף, לא שצף ולא חרון אף. יש כעס בעולם, אליך הוא לא קשור. אין פי סופית בברכת המזון, לא שולט בך. אתה מוריד שפע, מובטח לו שמזונותיו יהיו לו, מצויים לו בכבוד כל ימי חייו. תמיד יהיה לך אוכל. אתה יודע, מה זה ברכת המזון? דקה וחצי, 2 דקות. אבל אני מבטיח לך אוכל. מי יכול להבטיח לך אוכל? אנשים היו עשירים, לא היה להם פת לחם. אני לא ראיתי צדיק נעזב, וזרעו מבקש נחם. כל היום חונן ומלווה, עוד מלווה לאחרים. וזרעו לברכה. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו אומה שונה.